פעם החיים שלנו כמרצים היו פשוטים. אני ידעתי, אני עומד פה, מדבר, סטודנטים יושבים שם, מחברת כותבים, היום כל אחד עם לפטופ, אני לא יודע אם הוא איתי בכיתה, או שהוא בפייסבוק, או בדיוק עושה מוק ב-MIT, אבל הטכנולוגיה הזאת, גם יש היתרונות מבחינתי, היא מאפשרת לי לקחת את השיעור, ולצאת איתו מהכיתה. אני יכול לקחת את, את התלמידים למרחבים אחרים. אני יכול להביא מומחים שלא נמצאים בכיתה פנימה. אני יכול להביא תלמידים שלא נמצאים בכיתה פנימה. זה מה שאנחנו קוראים מרחבי למידה היברידיים. הרעיון הוא שאנחנו באמצעות הטכנולוגיה מטשטשים את הגבולות בין הפורמלי לאפורמלי, בין הכיתה לחוץ, בין עבודה לאקדמיה. אנחנו רוצים... כן, זה היה לפני שנה, או פחות משנה אפילו, ווואו, כמה העולם השתנה, כמה עכשיו, כל מה שנראה היה זמין מדע בלי, עכשיו הופך להיות המציאות היומיומית של כולנו. כולנו כל הזמן חיים, עובדים, פועלים במרחבים היברידיים, ושבוע הבא אנחנו מקיימים יום עיון של מיטל בנושא הזה, אז נשמח אם תהיו איתנו, הפרטים בהערה מתחת לוידאו הזה, ויאללה, להתראות.